איש מכירות אמריקאי אמר לי פעם, באיזה כנס לא מאוד מעניין, If a girl does not meet your standards, then lower your standards, man. קראו לו גארי לאמריקאי. הוא היה שנון יותר מרוב האחרים. אם כי המשפט הזה שימש אותי לא ביותר מדי מקרים, במיוחד ולמען שלום בית חשוב לי למנוע כל אי הבנה, הוא לא חל על נועם, אבל משום מה הוא מהדהד לי כל כמה שנים, כשאני נזכר בנו כילדים בקיבוץ של שנות ה-80. שיער חלק עד העיניים, בגדים בסטייל אחר, חולצות כתומות עם פס ונעלי המגפר. פשוט היינו סטנדרטים, עשויים כולנו מאותו חומר תמים. לא ידענו שאנחנו גדלים בתוך חברה במשבר, דור המדבר, אחרונים ללינה המשותפת ולכולם אותו דבר. באירועים משפחתיים היינו הולכים לסינגפור בנהריה או לטיוואן הקריות, לא האמנתי שאוכל כזה בכלל יכול להיות. הייתי יכול להעביר שם שעות עם הצלעות, ועם הרק סמיך באופן חשוד וליצ'י מקופסאות, אלא היו חוויות קולינריות פשוט מופלאות. חדר אוכל לעומת זאת לא באמת הציע שום אוכל נשמה, רק הריח של הדג ביום שני עשה לי קושי נשימה. אני זוכר שהייתי די בהלם, אפילו עד עכשיו, כשגיליתי שזה הקוד שהאנגלים כל כך חפים עליו. ללכת לבורגראנץ' בכלל היה חלום, לטבול צ'יפס או טוף בתוך רוטב כתום, ותודו שעד היום בא לכם להיכנס לבורגראנץ', סתם ככה מהרחוב, כי זה תמיד נראה כמו אחלה רעיון לפני, אבל אחר כך לא ברור למה זה היה טוב. היו הדברים חוץ מהאוכל, אם אתם כבר שואלים, שבחגים וקבלות שבת היינו ממש מתפללים, לא לאלוהים, השם ישמור, או לאיזה אלילים, אלא רק לא לשמוע את השם של הכיתה שלנו במחסלים. שלישון בבית זה היה רק אם היית ממש חולה או ממש מופרע. ההורים לא יכלו לחכות שכבר תהיה בבית ילדים בחזרה. שכדי להתחיל ללמוד כלי נגינה היית צריך להיבחר ולקוות לראות על לוח מודעות את השם שלך בטבלה, צ'לו, כינור, פסנתר. אז בכיתה ג' או ד' כינסו את כולנו והודיעו לנו שיש הצעה להפסיק עם הלינה המשותפת, ועושים הצבעה. גם אנחנו משתתפים, לכל אחד יש דעה. נו, מה נראה לכם הייתה התוצאה? היינו העתיד, אבל חיינו בעבר. לא הכרנו משהו אחר. לעבור לישון בבית נראה לנו כמו לוותר, כמו סימן של חולשה, של מי שלא מסתדר. לכל אחד היה טאג, מקומות שמורים. הקדמנו בהרבה את פייסבוק וכל האחרים. למרות שזה היה מאוד נוח ואפילו ממכר. אבל חיפשתי איך בכל זאת אפשר להשתחרר. לקבל יד חדשה ולראות איך מסתדר בחוץ, עם סטנדרטים נמוכים, אבל חינוך גבוה של השמוץ. אז איך חוזרים שוב לקיבוץ? שאלה טובה. אולי נהיינו טיפוסים של הרחבה. גרים בסוף הדרך, רחוק מחדר אוכל ושאר מגדלי השן, חיים על הקצה, איפה של הרחובות אין שן. תכלס זה באמת מרגיש אחרת, בלי הגננת שזוכרת איך היית בתור ילד, או מפגש מקרי עם הספרנית על איזו מדרכה, שגם היא בטוח עוד לא שכחה, ועדיין יש לה מחשבות מאוד שליליות, כי פעם פרצתי לה לארון לבנוב הרגליות. בעצם אמרו לי שצריך לחשוש כאן רק ממשהו אחד, לא למצוא את עצמך פתאום מוזכר בפואטרי של ערד. כן, אני אוהב קצת אנונימיות, מרחב פרטי, גם אם הוא לא מושלם. ולפעמים זה כיף מצד שני לעשות קצת סלם, וגם נעים להיפגש ככה בשש אחרי החג. רק בבקשה תבטיחו לי שביום שני אין דג.